פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וישלח שנת תשפ"א. עוסקת הפרשה במפגש של יעקב אבינו עם עשיו אחר 34 שנים שלא התראו אחד עם השני, 20 שנה בבית לבן, עוד 14 שנה בישיבת עבר. יעקב אבינו עומד לפגוש את אחיו. אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואיכר עדת, ויהי לי שור וחמור צאן ועבד לשבחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשתי מחנות. ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויכהו והיה המחנה הנשאר לפליטה. אומר רש"י במקום על כורחו כי אלחם עמו. אומר יעקב אני הולך למלחמה ומילא אם אני אלך למלחמה אז מה יהיה? אומר השבטי חכמים בזמן שאני אלחם, אז יהיה פנאי למחנה האחר להימלט. אני אלחם, בינתיים יראו שפתחה מלחמה, הצד השני יברח. מובא בשם הגאון מבילנה, שהוא אמר שיעקבינו היה בטוח שהמחנה יישאר לפליטה, כיוון שהוא שם מרווח בין מחנה האחד לשני מרחק של יום אחד. וידע יעקב אבינו על פי נבואה שאמרה לו אמו, למה אשכל שניכם יום אחד? שאם ימותו, הם ימותו שניהם ביום אחד, ואם ימותו ביום אחד, אז ודאי שיהיה מרווח של יום אחד בין אחד לשני, אז הקבוצה שהיא תישאר. גם אם יעקב אבינו יהרג במלחמה הזאת, אז באותו יום גם עשיו. אז אלה שנמצאים במרחק של יום, לא יקרה להם כלום. לכן הוא אמר, והיה המחנה הנשאר לפליטה. רש"י הקדוש אומר כאן שיעקב אבינו נערך לשלושה דברים. התקין עצמו, אומר רש"י, לדורון, לתפילה ולמלחמה. לדורון, דכתיב תעבור המנחה על פניו. לתפילה, אלוקי אבי אברהם ואלוקי אבי יצחק, השם האומר אליי, שוב לארצך ולמולדתך ואיתי בעמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשתי מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויכני אם על בנים. ואתה אמרת, היטב היטיב עמך, ושמתי את זרעך ככל הים, אשר לא ייספר מרוב. הקטע האחרון זה למלחמה, והיה המחנה הנשאר לפליטה. לפני שנגיע לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו היום, המילים של רש"י הם לכאורה צריכות ביור. אומר רש"י, יעקב הכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. אם היו שואלים אותנו איך אנחנו צריכים להתכנן למפגש עם עשיו, הדבר הראשון זה תפילה, זה הדבר הראשון. הדבר השני צריך להיות דורון. הדבר השישי צריך להיות מלחמה. דבר ראשון פותחים בתפילה, לא פותחים דבר ראשון בדורונות. זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו. והתירוץ שמגיע בעקבות זה, שבאמת הרמב"ן שינה את הגרסה. הרמב"ן כותב תפילה, דורון, מלחמה. כך כותב הרמב"ן, בשונה מרש"י. במדרש עצמו בילקוט שמעוני, הסדר הוא לגמרי אחרת. דורון, מלחמה ותפילה. הסדר שונה. והסדר שעשה יעקב אבינו הוא בכלל שונה לגמרי. מה עשה יעקב אבינו? דבר ראשון הוא חילק את המחנות, והיה המחנה הנשאר לפליטה. אחרי זה תפילה, ובסוף היה דורון. אז דורון היה בסוף, אתה רואה את החבילות שהוא שלח, זה היה בסוף. אז מה הולך פה, מה השיטה הזאת של רש"י שאומר קודם כל דורון, ואחרי זה תפילה, ואחרי זה מלחמה? ראיתי בספר שנקרא הוגי שעשועות, רעיון מאוד יפה. הוא אומר שרש"י לשיטתו, מה זה רש"י לשיטתו? נגיע בעזרת השם לפרשת מיקט. כאשר האחים חוזרים בחזרה למצרים עם בנימין, בהתחלה הוא לא רצה לשלוח, וראובן נתן ערבות, ויהודה נתן ערבות, ואז הוא הסכים לקחת, כי נגמר האוכל בבית, לא הייתה ברירה, הולכים. ויאמר עליהם ישראל, אם כן, איפה זאת עשו?
לקחו לכם מזמרת הארץ בכלכם, והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולוד, בוטנים ושקדים. וכסף משנה קחו בידכם, ואת הכסף המושב בפי המתכותיכם תשיבו בידכם, אולי משגעו. ואת אחיכם קחו וקומו ושובו אל האיש, וכל שקה ייתן לכם רחמים לפני האיש. כותב רשי במקום, אומר רשי, וכל שקאי, מעתה אינכם חסרים כלום אלא תפילה. הרי אני מתפלל עליכם. כך כותב כאן רשי. אומר הספר הוגי שעשועות, לא הבנתי. עכשיו שאתם לא חסרים כלום, עכשיו אני אתפלל עליכם? קודם כל צריך להתפלל קודם, לא אחרי זה. מה הולך כאן? אז הוא אומר, אתה רואה, רשי לשיטתו. מה עשה יעקב אבינו? קודם כל שלח להם בוטנים ושקדים ולוט ודבש, שלח להם דורונות. אחרי שהוא שלח את הדורונות, עכשיו הוא מתפלל. למה? משהו. אתה צריך לעשות את זה שנקרא בשפה שלנו השתדלות. אחרי שעשית השתדלות, אתה יכול להתפלל. אומר עד שישלח דורון, תגיד לו, הנה, התחלתי לעשות משהו, ואחרי שהתחלתי לעשות משהו, עכשיו אני מתפלל. אלה הדברים שכותב הספר הוגי שעשועות. הוכחה נוספת, הוא מוכיח מפסוק נוסף, פסוק שקראנו בשבת שעברה, פרשת ויצא. אומרת התורה, ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. כותב רבנו עובדיה ספורנו, ויזכור אלוקים את רחל, שהשתדלה להוליד. היא עשה השתדלות. מה השתדלות? בהכניסה צרתה לביתה, היא הרי הכניסה את בלהה, וחוץ מזה, היא קנתה מלאה את הדודאים. אחרי שהקדוש ברוך הוא ראתה, ראה, שהיא עשתה השתדלות, אחרי זה, וישמע אליה אלוקים. החלק של התפילה מגיע אחרי מה? אחרי ויזכור אלוקים את רחל. שמה? הוא הסתכל אם היא עשתה השתדלות. מה ההשתדלות שהיא עשתה? הכניסה צרתה לביתה, והדבר הנוסף נתנה דודאים. אחרי שעשה שתי הדברים האלה, עכשיו הדבר הנוסף. עכשיו, ויזכור הקדוש ברוך הוא נענה לה. אומר הספר הוגי שעשועות, אתה רואה שרשי לשיטתו, השתדלות מינימלית צריך לעשות, אבל צריך לדעת דבר אחד. גם כשאתה עושה השתדלות, צריך לדעת שלא ההשתדלות עושה את הפעולה. מה עושה את הפעולה? התפילה עושה את הפעולה. את ההשתדלות הוא ברכתיך בכל אשר תעשה. לעשות צריך, אבל צריך לדעת שלא מה שאתה עושה זה עוזר. מה שעושה, זה הקדוש ברוך הוא עושה. אתה יכול לפתוח את החנות, אבל לא זה שפתחת את החנות יביא קונים. את הקונים הקדוש ברוך הוא שולח. אתה רק פותח את החנות, מעבר לזה שום דבר לא. עד כאן הדברים שיש לנו בקטע הזה של רש"י. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה, והנקודה הזאת קשורה בשנה זאת באופן מיוחד. למה באופן מיוחד? כי השנה הזאת יש דבר מעניין מאוד, חריג מאוד. בכלל, השנה הזאת יש בה כמה שינויים וכמה תמורות, למי שקצת שם לב, מה שקורה בשנה הזאת מבחינת החגים. בשנה הזאת, כידוע לכולם, אין שום חול המועד בשבת. כל החולי מועד, גם בפסח וגם בסוכות, אין חול המועד. השבת, השנה כמדומני, 10 בטבת, חל ביום שישי כמדומני. ערב פסח, מוצאי שבת כמדומני. יש כמה וכמה שינויים שישנם. השנה, פרשת מקץ, היא לא חנוכה. אני חושב שבפעם הקודמת שזה היה, אם אני לא טועה, היה לפני 44 שנים. נו, יש כאלה שעוד לא נולדו פה בזמן הזה. בכל אופן, זה דבר נדיר שפרשת מקץ יצא לא בחנוכה. זאת אומרת, שבת הבאה, שבוע הבא, ביום חמישי בערב, שיתקיים השיעור, כולנו כבר נהיה אחרי הדלקת נר ראשון של חנוכה. אם נהיה אחרי הדלקת נר ראשון של חנוכה, אז הנר האחרון יהיה ביום חמישי הבא שאחרי זה. זאת אומרת שפרשת מקץ לא יהיה בחנוכה. אין דבר, כמעט ואין דבר כזה שפרשת מקץ לא בחנוכה. בדרך כלל פרשת וישב היא המקדימה את חנוכה, עם כל מה שחזל לומדים, והבור רקן בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו, והדרשה השנייה, אומרת הגמרא, נר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה, פסולה, שתי דרשות שם בגמרא מסכת שבת, וכולם דורשים את הסליחות של אחת לשנייה, וכאן פרשת וישלח, בדרך כלל זה עדיין לא חנוכה. השנה פרשת וישלח זה השבת המקדימה את חנוכה, והיות וזה השבת המקדימה את חנוכה, אז אני רוצה לדבר על פורים. ברשותכם, אני אתחיל בפורים ואני אגמור בחנוכה, ואני אסביר לכם למה התמקדתי בשניהם, ובעזרת השם תבינו לאן אני חותר להגיע.
יעקב אבינו מכין את עצמו, אמרנו, לדורון, לתפילה ולמלחמה. הבאנו את התפילה של יעקב אבינו, תפילה מרגשת מאוד, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, דבר נפלא. כותב בעל הטורים במקום, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מה התכוון יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו? אומר בעל הטורים, הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. אני חוזר, הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. כך כותב בעל הטורים. רמז, מה הוא רמז כאן? להמן, שיצא להכות אם על בנים. איפה? שהוא אמר להרוג אנשים, נשים וטף ביום אחד. אז זה מה שהוא אמר בפסוק, פן יבוא והיקני אם על בנים. איפה המציאות הזאת של פן יבוא והיקני אם על בנים? המציאות הזאת קיימת איפה? בימי המן, שרצה להשמיד את כל עם ישראל בכל מלכות אחשוורוש, 127 מדינה, ביום אחד, ביום 13 לחודש 12, זה פירוש הדבר, פן יבוא והיקני אם על בנים. פירוש שיעקב אבינו בשעה שעכשיו הוא מתפלל שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מעשיו, הוא לא מתכוון נקודתית רק מעשיו. התפילה שלו ממוקדת הרבה שנים הלאה, הוא מתכוון אלף שנים מאוחר יותר, כאשר יהיה הגזרה הנוראה להשמיד, להרוג ולאבד, רחמנא ליצלן, והגזרה הנוראה הזאת שעמדה לחלות את עם ישראל מן העולם. ויעקב אבינו רואה ברוח קודשו מה עתיד להיות אצל הנכד של אותו בן אדם שמגיע מולו. מה הוא שונה מכל העמלקים? יש עבר ייחודי להמן שמחבר אותו לעשיו. מה הדבר הייחודי שמחבר בין שניהם? חז"ל אומרים ששניהם היה להם תכונה של מבזים. שניהם היו אנשים מבזים. איפה? מצאנו אצל עשיו, ויבז עשיו את הבכורה, ומצאנו אצל המן, כתוב, ויבז בעיניו ישלוח יד במרדכי לבדו. אומרים חז"ל, בוזה בן בוזה. פירוש הדבר שהמן נקרא בוזה בן בוזה. אז זה לא סתם שהוא נכד של עמלק, הוא נכד של עמלק, הוא במהות של עמלק. עמלק התכונה שלו זה בוזה, זה התכונה שלו של איסוב, ואיבז את הבכורה, והנכד שלו הלך באותו כך. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו בחלק הראשון. בא הספר שנקרא טעמי המנהגים, ואומר על פי זה תבין טוב מאוד למה בסיומה של המגילה, שגמרת את המגילה, כולם שרים בהתרגשות גדולה, שושנת יעקב צהלה ושמחה. איך נכנס פה יעקב לכל הפרויקט הזה? יש לך מרדכי, יש לך אסתר, יש מה, איך נכנס פה פתאום יעקב בכל הפרויקט? אומר פשוט מאוד, אם אתה אומר שיעקב אבינו התפלל, מה הוא התפלל? הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, והצילני נא מיד ראשי תיבות המן. אז הוא התפלל על מה? שהקדוש ברוך הוא יציל את עם ישראל מהגזרה של המן, שרצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אם הוא רצה לאבד את כל היהודים, עמד יעקב והתפלל עליהם. לכן מודים ליעקב אבינו, שונת שושנת יעקב, צהלה ושמחה, הכל בזכות שלך. התפילה שלך שאתה עשית, היא עזרה בידינו, אחרי שאנחנו עשינו תפילה, לכנוס את כל היהודים, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו. כמובן שגם אנחנו עשינו תפילה, אבל השורש של הצלה היה ממך. וחז"ל הקדושים במדרש אומרים, ראויים היו ישראל לכליה בימי המן, אלא שנסמכה דעתם על דעת הזקן אביהם. הם היו רואים רחמנא ליצלן להיות קלים מן העולם, אבל הזכות הזאת של יעקב אביהם היא זאת שעמדה להם. לכן אומרים שושנת יעקב צהלה ושמחה, כך מביא טעמי המנהגים בשם ספר מנחת עני. בא הרוקח. מה שושנה? שושנה זה גימטריה של אסתר. שושנה גימטריה אסתר. אסתר הכוונה ביעקב, יעקב הכוונה למרדכי. אם אתה מכיר קצת את הפירושים שמרדכי ויעקב, מרדכי תיקן את מה שיעקב השתחווה לפני עשיו, היות הוא השתחווה לפניו שבע פעמים, מרדכי שהוא נכד שלו, מה הוא אמר? מרדכי לא יכרע ולא השתחווה, כדי לתקן את מה שעשו עשיו. אז מזכירים גם את מרדכי על הדרך, כמעט שמרדכי השתחווה בפני עשיו, יעקב השתחווה בפני עשיו, אז היה צריך לתקן אותו. לכן מזכירים גם את אסתר המלכה בתואר שושנה. למה היא שושנה? יש כמה וכמה ביורים, אבל לא זה הזמן. רבותיי, בוא נלך הלאה. בא הרוקח, רבי אלעזר מגרמייזה, ואומר, נכון, יעקב אבינו התפלל על אותו דור, זאת הייתה התפילה שלו. פן יבוא והיקני אם על בנים, זה מה שהוא מבקש, הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. אומר הספר רוקח, ראה יעקב אבינו שמזרעו של עשיו יצא המן הרשע,
שמבקש להרוג טף ונשים ביום אחד, ונתפחד מכך. יעקב נבהל מזה. אומר, אני אסתדר איתו, אבל מה יהיה עם עם ישראל כאשר יבוא הצורר הזה וירצה להשמיד את כל עם ישראל? לכך נאמר, וילן שם בלילה. אומר הרוקח, וילן שם בלילה, סופי תיבות המן. אהוב, וילן שם בלילה, סופי תיבות המן. ומה הוא רצה? אומר, אמר יעקב אבינו, ריבונו של עולם, אני רואה את הלילה. אני כבר רואה מול המחזה מה הולך להיות בלילה. באיזה לילה? שנאמר, בלילה הוא נדדה שנת המלך. אני רואה מה עתיד להיות באותו לילה. מה יהיה בלילה? יבוא המן לחשברוש, ויביא איתו עץ גבוה 50 אמה, והוא יושב שם במשתה, ישתול את זה, ובבוקר יאמר למלך, לתלות את מרדכי על העץ. ומה קרה? במקום זה מה קרה? בלילה הוא נדדה שנת המלך. בלילה הוא עד שנת שש המלך, מה? אומרים חז"ל, לא רק שהחשברוש לא ישן, נדדה שנת מלכו של עולם, גם הוא לא ישן. כושר כולם ערים, מה קרה? הוא פתאום מתחיל לחשוב, אדון החשברוש, שיש פה איזה תרגיל מאחורה, מה קרה? אסתר מזמינה אותו למשתה ביחד עם המן, והוא מחכה לשמוע מה היא רוצה, אומר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן גם מחר למשתה. והחשברוש מתחיל לעבוד שעות נוספות, ואומר, רגע, מה זה, אי אפשר לגמור את זה היום, מה קרה, מה מונח פה בכל העניין הזה? והראש שלו עובד שעות נוספות, הוא אומר, תשמע, אולי אסתר ביחד עם המן מתכננים להרעיל אותי, והם ירעילו אותי, מה יהיה? אז מי יהיה המלך? המן יהיה המלך, מה שנקרא ראש הממשלה החליפי, הוא יהיה במקומו. נו, נפלא ביותר. אומר המן, אומר החשברוש, כל הסיבה הזאת שלא אומרים לי, למה לא אומרים לי? הסיבה שלא מגלים לי, כי כנראה אני לא מכיר טובה, אולי עשיתי משהו ולא שילמתי טובה על זה. מיד בדק את ספר הזיכרונות, אמרו לו בטח. מה היה מרדכי? אמר שבקטן ותרש רוצים להריג אותך, אפילו תעודה של משמר אזרחי לא נתת לו. שום דבר, כתבת בספר הזיכרונות, לא נתת לו פנסיה, לא רנטה, לא פיצויים, שום דבר לא. מה שיעשו לך טובות? מיד אמר, צריך לשלם לו על המקום. שואל, מי בחצר? המן נמצא בחצר. נו, נפלא ביותר. מיד קוראים לאמן, שואל אותו אחשוורוש, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? על המקום, בלי למצמץ מהמים. אם היו שואלים אותך, תגיד, מה אתה חושב כדאי לתת למישהו שאני רוצה להכיר לו טובה? אתה חושב, אומר, תן לי כמה שעות, נברר מה הוא מחבב. אולי הוא אוהב ספרים, אולי יודאיקה, אולי הוא אוהב שעונים, אולי עטים. תברר מה, ההוא בשליפה, לא חושב פעמיים, מה? מה היום אלוהי, יקיעו את הכתר של המלך, את הלבוש, את הסוס, ויסיס אותו ברחובות העיר. מיד, מה אומר לו? מהר, קח את הלבוש ואת הסוס והסקל למרדכי היהודי, אל תפה דבר מכל אשר דיברת. נו, מה הוא צריך לעשות? יש לו ברירה? מה שנקרא, עצה כזאת נפל על הברעם ביום בעיר. מה הוא עושה? הולך לישיבה של מרדכי. באיזה תאריך זה היה? אומרים חז"ל, גמרא, מסכת מגילה, זה היה תאריך ט"ז בחודש ניסן. הם כבר צמים ביום השלישי. ט"ז בחודש ניסן, מה יש? יש היום, מזמן בית המקדש שהיה קיים, היו מביאים את העומר. עומר, יפה. מרדכי נותן שיעור בישיבה, 22,000 ילדים בישיבה של מרדכי, ישיבת מרדכי הצדיק, ומרדכי מסביר לתלמידים איך היו קומצים מן המנחה ומביאים אותה, והוא מסביר לתלמידים, ובדיוק כשמרדכי מסביר את הקמיצה, נכנס הומו לבית המדרש. הוא רואה את ההדמיה הזאת, איך שמרדכי מסביר להם, הוא ניגש לאחד התלמידים, אומר לו, מה זה התרגילים האלה שהוא מראה לכם? הוא אומר, היום ט"ז היה בזמן בית המקדש, הראשון היה קיים, היו עושים קמיצה של העומר. מה זה העומר? מה יש בזה? אז הוא אומר, זה יהלומים? אומר לו, לא, אז מה, זה ביטקוין? מה יש שם? מה זה הדבר היוקרתי הזה? מה זהב, תכשיטים, מה זה? אמר לו, מה פתאום? זה אפילו לא חיטים. אתה יודע מה זה? זה שעורים. שעורים, הוא אומר לו, שעורים, למדנו עכשיו בפסוחים. מה כתוב? שאלו אם גדל חיטים, אמר לו, לא, שעורים גדלו. אמר, לך תבשר לבהמות, מה אתה מודיע לי שיש שעורים? ומה, שעורים? אמר, בא, מה הוא אמר? בא הקמיצה שלי ודחתה 10,000, בא הקמיצה שלכם ודחתה 10,000 כיכר כסף שלי. שמעתם איזה אמרה שאומר המן, איזה שפיץ של אמונה, באה הקמיצה שלכם, קמיצת העומר שלכם, ולחתה 10,000 כיכר כסף שלי. אומר הרוקח, עכשיו בוא נלמד פסוק בפרשת השבוע, ויקח מן הבא בידו מנחה. יעקב אבינו לקח בידו מנחה. למה הכוונה שהוא לקח בידו מנחה?
עם כל התפילה שהוא עושה על מה? על המן. עם כל התפילה שהוא עושה המן על מה? הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. אומר הרוקח וילן שם בלילה, סופי תיבות המן. אז מה הוא צריך להציל את עם ישראל מהגזרה? איך מצילים אותם? אמר המן מה? בא קומץ מנחה שלכם ודחתה 10,000 כיכר כסף שלי. אז מה עושה יעקב אבינו? אומר הפסוק, ויקח מן הבא בידו מנחה. מה לוקחים ביד מנחה? מנחת העומר. אז הוא לקח את מנחת העומר כהכנה למה? הכנה לקראת זה שמרדכי יסביר לילדים את מנחת העומר, וכל העוסק בתורת מנחה כאילו הקריב מנחה, פירוש הדבר, ויקח מן הבא מנחה, המנחה הזאת זו המנחה שבאה במקום העומר, אז זה הציל את עם ישראל, כמו שאמר המן עצמו. טוב, הלאה. ממשיך הרוקח ואומר, רבותיי, ואותו דבר מופיע גם בבעל הטורים, המילה רווח מופיעה בכל בנק, אבל בתורה יש את זה, בתנך יש את זה בסך הכל פעמיים, בכל התנך, איפה זה מופיע? ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. שואל הרוקח, שואל בעל הטורים, למה צריך לשים רווח בין עדר ובין עדר? כותב רש"י, לסמא את עיניו של אותו רשע, איפה הפעם הנוספת שאתה מוצא רווח? רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אומר, אם ככה תוכל להבין שמה הוא עשה, הוא אמנם שם רווח בין עדר לעדר, אבל הוא לא התכוון לרווח בין עדר לעדר. למה הוא התכוון? הוא התכוון לרווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. דהיינו, שכל מה שנעשה כאן, נעשה מסביב למה? מסביב לפורים. אז כל המשלוחים האלה נעשה מסביב לפורים, ועוד כהנה וכהנה אפשר להביא עוד כמה דוגמאות, אבל היות ואנחנו נמצאים לפני חנוכה, אז נעבור לחנוכה. השלב הבא זה הנושא של המאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו. אומרת התורה בפסוק, ויעבור יעקב אבינו עובר את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. אומרת התורה, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו. פירוש הדבר שמה? הוא נאבק איתו, המלאך ראה שהוא לא מצליח לגבור עליו, נתן לו מכה בכף הירך. נפלא ביותר. רבותיי, למה יעקב אבינו חזר בחזרה? כתוב, ויוותר יעקב לבדו, מה קרה? הוא העביר את הנחל, הוא כבר עברו, מה קרה? אומרת הגמרא, מסכת חולין, דף צדיק א', אומרת הגמרא, הוא חזר בחזרה. למה? הוא שכח פחים קטנים. נו, אז מה, בשביל פחים קטנים אתה חוזר בחזרה? בדוגמה שלנו, זה מה, כוסות חד פעמי, בשביל זה אתה חוזר בחזרה? מה קרה? אומר רש"י, מכאן שצדיקים חביב עליהם המונם יותר מגופם. למה? כיוון שהם זהירים בגזל. כל פרוטה שלהם זה פרוטה שהרוויחו אותה בצדק וביושר. אין שם חס וחלילה סרח של משהו שלא בסדר. נו, נפלא ביותר. נו, אז למה הוא חזר בחזרה? אז ישיר את זה, גם חביב עליהם המונם, אז מה קרה שהוא חזר בחזרה? בא רבינו בחיי מרבותינו הראשונים כמלאכים, ואומר פשוט מאוד, הוא השאיר מאחור הפחים קטנים, הכוונה לבקבוקי תינוקות. בקבוקי תינוקות מוצצים, זה הוא השאיר. כמה עולה בקבוק תינוק? אני לא יודע. כמה עולה מוצץ? פרוטות. אז זה פחים קטנים באמת, זה לא דברים גדולים, זה פחים קטנים. אבל הוא חזר בשביל זה, למה? כי בלי בקבוקים קטנים ובלי מוצצים, אתה יודע מה נעשה מישהו שצריך מוצץ, מי שצריך בקבוק ואין לו, אה? כל השכונה יודעת שאין מוצץ באזור. נו, בסייעתא דשמיא. אז הוא אומר, גם אם זה פחים קטנים, זה לא עולה הרבה, אבל אני חייב את זה בשביל הילדים. כך אומר רבינו בחיי. רק דבר אחד לא הבנתי, אצל יעקב אבינו, הילד הכי קטן, היה בן 6. לא כל כך הבנתי למה צריכים שם בדיוק בקבוקי תינוקות ומוצצים, אני לא כל כך יודע מה מונח כאן, אבל בכל אופן, אז היה יוסף הצדיק, היה בן 6, ואחריו בנימין עדיין לא נולד, ולכאורה לא צריך מוצצים, אבל כך כותב רבינו בחיי, ואין לנו אלא דבריו הקדושים. פירוש נוסף למה הוא חזר בחזרה, אומרים המפרשים, תדע לך שצדיקים, כשהם מקבלים מהקדוש ברוך הוא פרנסה, מבחינתם זה מדליה מהקדוש ברוך הוא. זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו בטוחים שמה זאת אומרת, אני עובד, אז מגיע לי פרנסה, מה זאת אומרת, לא הבנתי. עבדתי, לא? צדיק אומר, זה לא קשור עבדתי או לא עבדתי, אני הייתי עובד או לא עובד, יש כאלה שעובדים כל היום והם בחל"ת, זה לא עוזר להם שום דבר שהם עובדים. יש כאלה שלא עובדים וכל הזמן נכנס להם כסף. עבודה לא קשור לפרנסה, פרנסה אתה מקבל עם עבודה ובלי עבודה, נפלא ביותר. כשצדיק מקבל משהו מהקדוש ברוך הוא, מבחינתו זה מדליה. אז אם היית, המלך נתן לך עט, המלך היית בביקור אצל מלכת אנגליה, ובסיום היא נתנה לך עט פארקר, עם חותמת של בית המלוכה.
והיית שוכח את העץ הזה, היית חוזר בחזרה או לא? ודאי שכן, למה? זה עוד שקל וחצי, לא אורך 4 שקל. מה, בשביל מה אתה חוזר בחזרה? מה 4 שקל? יש את החותמת, מה קרה לך? החותמת של בית המלוכה. פארקרים אני יכול לתת לך 100, אני צריך את זה. זה קיבלתי עם המכה, אליזבת, מה אתה מדבר? פירוש דבר, יעקב אינו, אם הוא חזר בחזרה, הפכים הקטנים, פירוש דבר שמה? זה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, אז הוא מתייחס לזה כמתנה כזאת. דבר נוסף כתוב במפרשים שהוא חזר בחזרה, כי בהמשך הפרשה כתוב ויבוא יעקב שלם. מה זה יעקב שלם? שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. אם הוא היה משאיר מאחורה את הפכים הקטנים, אז הוא לא שלם, חסר לו בשלמות. פירוש דבר, הוא היה חסר לחזור אחורה, כי זה השלמות של יעקב אבינו, גם בממונו וגם בתורתו וגם בגופו. לכן הוא חזר אחורה. ולכן יעקב אבינו נקרא בשם יעקב שלימו, זה השם שלו, כמו שאתה קורא, רחמון העיד קלון, זה חוסי דה אברום רחימו, רחמון העיד קלון, זה חוסי דה יצחוק הקדו, ככה אתה אומר, רחמון העיד קלון, זה חוסי דה יעקב שלימו. יעקב אבינו נקרא האדם השלם. שלם זה אחד שלא מחסיר שום דבר מממונו הקדוש ברוך הוא נתן לך, אתה הולך לקחת את זה. טוב, אבל כאן הגענו לחנוכה. בא השח וכותב דבר נורא. כותב השח, אתה יודע למה הוא חזר? כתוב בדאס קיינים, בא להטויס פויס, אומר דאס קיינים, כתוב, ויוותר יעקב לבדו, אומר הדאס קיינים, אל תקחי לבדו, אלא לקדו. ויוותר יעקב לבדו, אל תקחי לבדו, אלא לקדו. אומר הדאס קיינים. אומר, מאין בא לו זה הקד? משמע הוא חזר לקד, הוא חזר בחזרה בשביל קד, מאיפה היה לו קדים? אומר הספר דאס קיינים, אומר הספר שח על התורה. שיעקב שם את האבנים מראשותיו, אמרנו 12, 4 אבנים, 3 אבנים, 2 אבנים, שם מראשותיו, בבוקר הוא קם, הם אבן אחד. הוא מצען אבן אחת, ונתבצר לו שם קד שמן. הוא מצא, הרי כתוב, ויצוק שמן על ראשה. מאיפה היה לו שמן? אז יש כאלה שהוא משאב המקל. אומר השח, לא, הוא מצא שם קד שמן. ויצוק על ראשה, הוא שפך את השמן על האבן, והוא ראה שאיכשהו שופך את זה, זה מיד מתמלא. בדרך כלל שאתה שופך, אז מה? אז זה מתרוקן, והוא רואה שזה יתמלא בחזרה. אמר יעקב, מה? כזה אני שופך את השם יתמלא בחזרה? מה עשה? אמר, מכאן שהוא מזומן לברכה. הקד הזה, זה קד מזומן לברכה. אמר, זה אין ראוי להניחו כאן, את זה לא משאירים כאן, את זה אני לוקח איתי, זה שמן של ברכה, אני לוקח אותו איתי. יפה. והוא השמן, כותב השח, שנמשך ממנו המשכן וכל כלה והמזבח. השמן הזה שמצא יעקב אבינו בהר המוריה, זה השמן הזה שבו נמשך המשכן וכל כלה והמזבח. ובו נמשך אהרון הכהן ובניו ביום תחילת העבודה שלהם המשכן. ובו נמשכו המלכים לאורך כל הדורות, כמו שבא שמואל בא עם הקרן, והקרן הלך על דוד המלך כידוע לכולם, ועדיין כולו קיים. אותו פח שמן, כל פעם שרוקנו אותו, התמלא בחזרה. שנאמר, זה לי לדורותיכם, השמן הזה הוא לדורות. והוא קד השמן של האישה הצרפית, שאמר לאליהו, קד השמן לא תכלה, והוא אסור שמן של אשת עובדיה, שראה יעקב ברוח קודשו, שכל כך הרבה ניסים עתידים להיות בו, סיכן את עצמו ועבר לצד השני של מעבר יבוק להביא את הקד הזה. וזהו שנאמר בפסוק, בכתוב, ויוותר יעקב לבדו, אל תקרי לבדו, אלא לקדו. מה הוא מסכן את החיים שלו בשביל הקד הזה? זה הקד הזה שהתמלא לו עוד בהר המוריה, והוא ראה שעתידים כל כך הרבה ניסים לעשות שם, אז הוא אומר, מה, אם אני אשאיר את זה שם, לא יהיה ניסים. לכן מה עשה? לכן הלך וסיכן את החיים שלו לעבור לצד השני, בלילה, סכנת נפשות, מי יודע, שודדים, אנשים חיים שנמצאים בצד השני, אמר את הפח הזה, אני מסכן את החיים שלי, הולך להביא אותו. בא ברכה שמואל ומוסיף על זה, מביא את כל דברי השח ואומר, הוא פשוט בעיניי, כך הוא כותב, שהוא הפך השמן שנתגלה לבני חשמונאי. פשוט לי. מעתיק את כל דברי השח וכותב בסוג. הוא פשוט בעיניי שגם אותו הפך נתגלה לבני חשמונאי, שהחתום בחותמו של כהן גדול של אהרון הכהן. דכתיבי, זה לי לדורותיכם, ובו הדליקו 8 ימים לפי צוחם, והמותר נגנז לעולם הבא. אלה הדברים שכותב הספר ברכת שמואל. הבן שלו בא לקו הישר, כותב, ואחר כך באו בני חשמונאי לבית המקדש, ולא מצאו כי עם סלוחית אחת של שמן, אשר הייתה חתומה בטבעת של הכהן הגדול, אשר באותה סלוחית היו מושכים במלכי ישראל, וכל הכהנים הגדולים, והיה טעון משיכה, ונמשך באותו פח שמן המשחה.
עד כאן הדברים של בעל ספר קו הישר בפרק צדיק וב. בא ספר שנקרא צידה לדרך, ומביא בשם מהרשל דברי מדרש. אומר המהרשל, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, יעקב, אתה מסרת נפשך על פח קטן בשבילי, אני בעצמי אשלם לבניך בפח קטן לבני חשמונאי, שעשה נס על ידי פח קטן. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה פסחת ועברת את הנהר, את מעבר יבוק מתוך סכנת נפשות בשביל פח שלי, אני אשלם לילדים שלך פח שמן. איפה? חשמונאים, לא לדאוג. למדנו מכאן שמה, שהפח השמן הזה של יעקב אבינו שחזר בחזרה, זה הפח שמן שקשור לחנוכה. אז מה יש לנו בפרשה שלנו? גם חנוכה וגם פורים. ההתחלה הצילין אינה מיד אחי, והסוף המאבק של שרו של עשיו ביעקב אבינו שחזר בשביל מה? בשביל פח השמן. רבותיי, בואו רק נתבונן ונעשה חלוקה. למי ששם לב, דבר מעניין מאוד. על פורים לא הולכים מכות. על פורים מה עושים? הצילין אינה מיד אחי מיד עשיו, עושים קמיצה, עושים רווח בין עדר לעדר, עושים הכל. הצילין אינה. מה אומרת אסתר המלכה? לכנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. בחנוכה מה עושים? מלחמה. פירוש דבר, מאיפה זה התחיל? מהפך שמן הראשון, שבו נמצא בחותמו של כהן גדול, לא הגיע יוון. מי הגיע? שרו של עשיו הגיע. מה רוצה שרו של עשיו? רוצה לפגוע ביעקב אבינו. מתי? כשהוא הולך לקחת את פח השמן, שעתידים בני חשמונאי להדליק, והולך איתו מלחמה. ובמלחמה הזאת מה קרה? במלחמה הזאת נאבק יעקב אבינו עם שרו של עשיו, ומה קרה? יעקב אבינו קם והוא צולע על ירחו. כותב השח, סליחה, אשלה, לא השח. אומר אשלה, על מה היה המאבק? המאבק היה על פח של שמן. על מה היה המאבק? על הקד הזה שנשאר מאחורה. ומהו הפח הזה? הפח של השמן. איפה הוא נתן לו מכה? נתן לו מכה בכף הירך. מה נהיה? תהפוך את הפח לכף. הכף הזה, כף הירך, מה נהיה ממנו? הפח. והירך זה הירך של המנוירו. אומר השלה הקדוש, הוא מה? רצה לפגוע מה? רצה לפגוע בהדלקת נרות החנוכה. יעקב אבינו מסר את נפשו על זה. אז מה נהיה תמורת זה? הכף הזה של כף ירך יעקב, הכף הפך להיות פח, והירך הפך להיות הירך של המנוירו. כך כותב השלה הקדוש. פירוש הדבר, שכל המאבק הזה של שרו של עשיו, הכל סובב מסביב לציר אחד. מה הציר? חנוכה. טוב, רבותיי, בוא נלך רק לשאלה נוספת. אם זה חנוכה, אני רוצה לשאול אתכם, ברשותכם. יעקב אבינו נאבק עם המלאך. מה יצא מכל המאבק הזה? נתנו מכה ליעקב ברגל. ברגל, והוא צולע על ירחו. כמה זמן הוא צלע? הוא הגיע אחרי זה לשלם, הוא כבר היה שלם, נכון? זכה עליו השמש והכל בסדר גמור. יעקב אבינו עם מלאך, נאבק עם מלאך. מה יוצא? טוטלוס מכל המאבק, מה יוצא? יעקב אבינו צולע על ירחו, נפלא ביותר. מה פתאום הוא נתן לו מכה בירך? מלאך. מלאך צריך להקיע בירך? תן לו מכה בפרצוף. למה צריך דווקא ירך? מה מונח כאן? כותב בעל הטורים, המקור לזה בתנחומה. עומד מלאך, ולא משנה מי הוא. אם תגידו שסמאל, שרו של עשיו, או המדרש אומר מיכאל, יש דעה אחת גבריאל, יש אחד שאומר רזיאל, כל הדעות שמופיעים בחזל, לא משנה, הידיעה שלנו, אנחנו אומרים, זה סמאל. שרו של עשיו, אמר לו, תברך אותי, כאן הודע לו על הברכות. מי הודע לו על הברכות? אם אתה אומר שזה רזיאל המלאך, אז מה צריך להודות לו על הברכות? בכל אופן, יש דעה, הפירקד רבלזר ברזל, הוא אומר שזה היה רזיאל המלאך. טוב, כל אחד והשיטה שלו. אנחנו תמיד ידענו שזה הסמך מהם. זה מה שהיה. טוב, אז זה שאלה, ואם זה מיכאל, זה שר של ישראל, אז המדרש מדבר על זה בהרחבה, אנחנו נתנו על זה פעם שיעור. טוב, מה שנוגע, כי הוא לא איסר, הוא הבטיח, וכל אשר תיתן לי אסר אנסרנו לך, הוא לא איסר, לכן בא מיכאל, אז הוא אומר לו, הפכת את העבד שלי להיות בעל מום, את הכהן שלי הפכת להיות בעל מום, ככה שאלות לקדוש ברוך הוא. טוב, נשאיר את זה, עסקנו בזה בעבר. מה שנוגע אלינו, הוא בא ונאבק איתו, שואל בעל הטורים, מה פתאום נתן לו מכה בכף הירך? מה רוצה מכף הירך שלו? אומר הזה התנחומה, אומר התנחומה, תדע לך. הוא נאבק עם מלאך. אתם יודעים מה זה להיאבק עם מלאך? יש לכם מושג מה זה מאבק עם מלאך? חז"ל הקדושים אומרים, מופיע בתוספות בפסחים, שמלאך יכול להחזיק שליש עולם.
שליש עולם. העולם עומד, חלק את העולם לשלושה חלקים, מלאך מחזיק שליש עולם. מאיפה אנחנו יודעים? תוספות אומר שהעולם הזה מחולק לשלושה חלקים. למה הוא מחולק? מחולק לים, למדבר ומקום יישוב בני אדם. על פי זה, למי שזוכר, אומר הזרע ברך, באו לביתו של אברהם אבינו, באו שלושה מלאכים, אחד היה לבוש בצורה של רב חובל, אחד בא בצורה של קונדיטור, ואחד בא בצורה של ערבי. כך אומר המדרש, רש"י כותב שלושה ערבים. הוא כותב, לא, אומר המדרש, אחד בצורה של קונדיטור, אחד בצורה של רב חובל, ואחד ערבי. שואל הספר זרע ברך, מה זה הפרצופים האלה? הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה? אומר, לא. אלא מה? אם תוספות אומר שהעולם מחולק לשלושה חלקים, שליש יישוב ושליש מדבר ושליש ים, כל מלאך בא עם הלבוש שלו. מה הלבוש? זה בא בצורה של רב חובל, למה? כי הוא נמצא בים, הוא אחרי להם, צריך רש חובל. זה שנמצא במקום יישוב בני אדם, היה לבוש בצורה של קונדיטור, למה? כי בקום בני אדם יש עוגות, כמו פה ברבי עקיבר. עוגות שמלות, עוגות שמלות, ככה זה החלוקה פה. נו, נפלא ביותר, אז מקום שיש אוכל, אז באמת אתה יודע שזה מה שגר פה, יפה מאוד. הלאה. והשני מדבר, שם גרים ערבים, אז הוא בא בלבוש של ערבי. פירוש הדבר, שלושה מלאכים מחזיקים עולם. מה הם, איפה הם לומדים את זה? פסוק בספר דניאל. אומר הנביא, וגביעתו כתרשיש. אומר המדרש, מה זה בגביעתו כתרשיש? שהמלאך מסוגל להחזיק תרשיש, תרשיש, היינו שתי שיש. כמה זה שתי שיש? שתי שישיות. כמה זה שתי שישיות? כמה זה שליש? אז מלאך מחזיק שליש עולם. יעקב אבינו נאבק עם מלאך שמחזיק שליש עולם. זה הכוח של מלאך. מה יצא כתוצאה מזה? המלאך נתן לו מכה ברגל. יפה. מקסימום זה מה שיצאת. מלמה? מכה ברגל. רבותיי, מה פתאום הוא הגיע לרגל? מה, לא יכול להגיע הפנים? התאבקו, נו, באבקו עם אומרים חזל. היו מחבקים אחד את השני, מנסים, וכל אחד ניסה להזיז את הרגליים, ועלה החול עד כיסא הכבוד עלה. בסוף הגיע לירך. מה יש בירך? כותב בעל הטורים, והמקור לזה בתנחומה. כתוב בפסוק שמלאכים, הרגליים שלהם, אין להם כיפופים, אין להם ברכיים. שנאמר, ורגליהם רגל ישרה. כתוב בפסוק, ונתתי לך מהלכים, בין העומדים האלה. מלאך אין להם ברכיים. מלאכים לא עומדים, לא יוכלים לשבת. מלאכים שיורדים למטה, הם באים בלי כנפיים. אבל מה יש להם? רגליים שלהם ישרה. אתה לא יכול להגיד, בוא שב איתי לקפה. אין להם ישיבה. יפה מאוד. בא מלאך ואומר, תשמע, אני נאבק. אני נאבק עם מישהו, ואני לא מצליח לגבור עליו. אומר המלאך, אולי טעיתי בכתובת. איך קוראים לזה בצבא? קוראים לזה דוץ. נכון? אחד יורה בשני, זה נקרא דוץ, אומר, שמע, אולי נכנסתי במלאך אחר, אומר, שמע, איזה פשלה. במקום לפגוש את יעקב, תפסתי מלאך. אז אומר, בוא, אני אבדוק את הרגל שלו. התכופף למטה לראות אם יש ברכיים. אותו רגע שיש ברכיים, אומר, יש לו ברכיים, אז הוא כבר תחף לו מכה שם ברגל. כך כותב על תנחומה, ומביא זה בעל הטורים. אומר הספר אוסר פלאות התורה, עכשיו תבין טוב מאוד. שמגיעים המלאכים לביתו של אברהם אבינו, הוא לא יודע אם זה מלאכים או בני אדם, כי 65 מעלות חום מתחת בשמש שם, הקדוש ברוך הוציא חמה מנרתיקה, בני אדם אין. אז מי זה יכול להיות? מלאכים, כי בני אדם לא מסתובבים, אבל הם לא נראו כמו מלאכים, כמו מה? כמו ערבים, או כמו קונדיטור, או כמו זה. לא נראים לו, אבל בכל אופן, מי יוצא בחור? רק מלאכים. אומר אברהם, אבינו למלאכים, הוא לא אומר להם, בבקשה, שבו לאכול. מה הוא אומר להם? ישענו תחת העץ. אני יודע שאתם לא יכולים ליישר את הרגליים, אז בבקשה, רק תשענו. אומר, מה, תעמדו תחת העץ, תשענו, למה תאכלו את זה בעמידה? למה? כי אתם בכל המסוגלים לשבת. אם אתם ערבים באמת, אז תשבו. אם לא, אתם יכולים להישען, אני כבר יבין מה מונח בנו. הכל בסדר גמור. פירוש הדבר, שהדרך הזאת להוכיח שמה, שהוא מלאך או לא, מה הדרך להוכיח? אם הברכיים שהן מתקפלות או לא. כך אומר הספר בעל הטורים, וכך מביא המדרש. רבותיי, אני רוצה ברשותכם להגיע מכאן ליסוד נפלא ביותר. במאמר המוסגר, ממש במאמר המוסגר, אם אנחנו מתבוננים בכוח של יעקב אבינו, שהוא מסוגל להיאבק עם מלאך, ואתה לומד עד כמה הכוח של יעקב אבינו חזק, אתה לא מבין דבר אחד. וירא יעקב מאוד ויצר לו. הוא פחד. מה הוא פחד? הוא פחד שמא יהרג או יהרוג אחרים. ממי אתה פחד? ממה אתה פחד? אתה נאבק עם מלאך ואתה יוצא משם עם צליעה. מה קראנו בשבוע שעבר על יעקב אבינו? ויגל את האבן מעל פי הבאר. אומרים חז"ל, כאדם שמעביר את הפקק מעל הסלוחית. מה הגודל של האבן הזאת? הבאנו סדר הדורות,
40 איש צריכים להזיז אותה. 40 איש, כמה המשקל שלה? שתי טון. אם תאמר שבן אדם מזיז 50 קילו, שתי טון. ברוך השם. שבוע שעבר קראנו בתורה, בסייעתא דשמיא. ויקח יעקב את האבן וירימה המצבה. יעקב עשה גלד עם לבן, הרים את האבן, שם אותה מצבה. שואל המדרש, מה היה הגודל של האבן? אותה מצבה, מה הגודל של האבן? אומר רבי יוחנן, שיעורה כשינה של טבריה, כמו ההר של טבריה. אתה יודע מה זה ההר של טבריה? זה הגודל שהוא הביא, הרים את ההר המבא, בבקשה, מצבה. נו, בא לבן ואומר לו, תשמע, אומר לבן, ואלוקי אביכם אמש אמר אליי, שמר לך, מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. אומר לו לבן, תדע לך יעקב חתן יקר שלי, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, אני יכול לטפל בך, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, מסתכל עליו יעקב ואומר לו, מה אתה יכול לעשות לי? אתה יכול אולי להזיז את ההר סנטימטר? אם תזיז את ההר סנטימטר, בוא נראה מה אתה יכול לעשות. אני יודע מה לעשות. אני יכול להרים איזה קומפלט בתור מגע של ירקות, ולהוריד את זה עליך. אז אל תאיים עליי, ואל תגיד לי שום דבר מה אתה יכול לעשות לי, הבנת? אז יעקב אבינו יכול להרים הר בשינה של טבריה, ומזיז אבן של שתי טון, כן? ועוד כהנה וכהנה, אין לנו את הזמן להוכיח את הכל. הוא מפחד מאוד מעשיו. וירא יעקב מאוד, מה? הוא יהרוג אותי. אתה מפחד שיהרוג אותך? למה שיהרוג אותך? תרים את ההר כשעשיו מגיע. תבוא עם ההר הזה של טבריה, תגיד לו, עשיו, מה העניינים? כל בסדר? אם אתה לא זז עכשיו, אני מוריד את זה. מה עשיו יעשה? מה הוא ילחם איתך עם 400 איש? אתה זורק את זה על 400 איש, והם כולם זיכרונם לברכה. על מה בדיוק? אלא מה תגיד? שאם אין זיכרונם לברכה, גם אתה זיכרונו לברכה. למה? כי אמא שאמרה, למה יש כאלה שניכם גם יום אחד? אבל אתה לא צריך לעשות שום דבר. אתה רק מראה לעשיו מה אתה עושה, ובאופן אוטומטי אומר, חבר'ה, בוא, זה לא הכתובת. זה לא הכתובת, נכון? כשהגיע לבן, הגיע עם בתואל, הם באו להרוג את אליעזר, נכון? מה אומר המדרש? הם באו להרוג את אליעזר, ראו 10 גמלים, אמרו, בוא נעשה לו שוד ושלום על ישראל. מה אומר המדרש? הם הראו בא וראו שהוא מעביר שני גמלים את הנהר, אמרו, בוא נברח. חשבו מה, הגיע איזה עבד משהו, ראו מה עושה אליעזר, ברחו ממנו. אז מה אתה נבהל? מה למדנו מכאן? הוא לא נבהל מהכוח של עשיו. ממה הוא נבהל? מהזכויות של עשיו. איזה זכות? כיבוד אב ואם, ישיבת ארץ ישראל. אותו פחד שהגיע עוג מלך הבשן, שהגמרא אומרת במסכת ברכות, שהגיע עם הר, ממה הוא פחד? מהזכות שלו עוג מלך הבשן. מה הזכות שלו? ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, מזה פחד משה רבינו. מגיע משה רבינו, אומר אל תירא אותו, אל תירא. אין אומרים אל תירא, אומרת הגמרא, אלא למי שירא. מי שלא פחד לא אומרים לו אל תירא. פירוש הדבר, זכות של מצוות. נאבק עם מלאך הוא נאבק, להרים שינה של טבריה הוא ירים, הוא יכול להזיז אבן של שתי טון, אבל הוא לא יכול לגעת במי? באדם שיש לו מצווה של כיבוד אב ואם. ללמד אותנו ערכה של מצווה של כיבוד אב ואם. ללמד אותנו ערכה של מצווה של יישוב ארץ ישראל. זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו. רבותיי, נחזור בחזרה לתחילת השיעור. יעקב אבינו מה עושה? עושה דבר נפלא. מכין את עצמו לתפילה ומתחיל למלחמה. רבותיי, תשימו לב דבר מעניין מאוד. עם תפילה, מה מלחמה? עם מלחמה, מה תפילה? למה אני שואל את השאלה הזאת? כי שמצאנו, כשמתתיהו כהן גדול או בניו, יצאו למלחמה כנגד היוונים, לא מצאנו שעשו תפילה. ודאי שכל אחד יתפלל, ודאי. אבל לא מצאנו שמתתיהו אלעזר אמר, בבקשה, לך כנוס את כל היהודים, כולם לבוא לבית המקדש, עצרת תפילה מיוחדת, לקראת היציאה למלחמה, כנגד היוונים. לא. יצאו 12 אנשים, 13 אנשים למלחמה, לא ארגנו שום עצרת תפילה. אף על פי שכשיוצאים למלחמה צריך לארגן תפילה. איך יצאו למלחמת מדיין? אלף למטה. אתה מוצא שכן מתפללים. אתה מוצא שמתתיהו כהן גדול ובניו, או אלעזר ויוזבט חשמונאים, כמו שרשי מביא בפרשת וזאת הברכה, לא מצאנו שארגנו תפילה, לא מצאנו דבר כזה. איפה מצאנו תפילה? אצל המן הרשע מצאנו תפילה, זה מה שעשה יעקב אבינו. מה הוא עשה? הציל עינינה מיד, הוא מתפלל פה ומתפלל שם, ואסתר המלכה אומרת, תכנוס את היהודים וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו, ומתפללים, כולם מתפללים כל כך הרבה שעות. אז התפילה הזאת שמתפללים, איפה נמצאת? בפורים נמצאת התפילה הזאת. איפה נמצא מלחמה? בחנוכה. תראו מה יעקב אבינו עושה. מה הוא עושה? דורון, תפילה ומלחמה. אז תחליט, מה אתה בחנוכה או בפורים?
תחליט מה אתה. אם אתה בחנוכה, אז מה צריך לעשות? מלחמה. אם אתה נמצא בפורים, מה צריך לעשות? תפילה. הוא מכין את עצמו גם לחנוכה וגם לפורים. הוא מכין כזמן לשתי מהלכים. יש כאן שני מהלכים שיעקב אבינו עושה. והשאלה, מה מונח כאן בשני הדברים שהוא עשה אצל עשיו? מה הוא מבקש את עצמו? אם יבוא עשיו אל המחנה אחד ועיקר מהחנה שלו, זה מלחמה. מצד שני, מה הוא אומר? בקש מהקדוש ברוך הוא, הצילנה מיד אחי, זה תפילה. אתה מוצא כאן שיעקב אבינו עשה את שני הדברים האלה ביחד. והשאלה, מה מונח כאן? כדי לבאר את הדברים, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד פרשת השבוע. יעקב אבינו מגיע לשכם וקונה שם נחלה במאה קסיטה. שכם זה אחד המקומות שהתורה כותבת שהוא נקנה בכסף. המקום הזה הוא מקום קבורתו של יוסף הצדיק, הדשם היום הזה. ואני נתתי לך, כך נקרא בפרשת ויחי, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. שכם הוא נתן ליוסף מתנה, אמר קניתי אותו, ויוסף אמר לאחים שלו, משכם גנבתם אותי ושכם תחזירו אותי, כי ידוע לכולם מה שכתוב בדברי רבותינו, עוד נגיע לזה. אומרת התורה בפרק למד, ואין אומרת התורה, ויסד, תתסד דינה בת לאה, אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ, ויער אותה שכם בן חמור, אחיוי, נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה. רבותיי, יעקב אבינו מגיע, איך שהוא מגיע לארץ ישראל, מגיע למקום שנקרא שכם, קונה שמה את המקום במאה קסיטה, ומה עושה? עושה תחומין. סוגר את המקום עם יוטה סגור, הוא נמצא בקפסולה, הכל סגור, מסביב, אף אחד לא נכנס בתוכו. יעקב אבינו נהג בדרך כזאת, הוא לא רצה לקייר גרים, הוא לא רצה, כמו שכותב המשך חוכמה בהרחבה, הוא לא עסק בגיורים, אומר, אני יש 12 שבטים, אני צריך לגדל אותם. לא התפקיד שלי לגייר, אברהם גייר, יצחק גייר, יעקב אבינו לא התעסק בגיורים. ולכן הוא עשה תחומין, מה זה תחומין? הוא סגר את עצמו, שאף אחד לא יתערבב איתו ביחד. אבל שכם בן חמור ראה אותה. ומה הוא עשה, אומרים חזל בפרקת רב לזר? הוא רצה להוציא אותה מהבית. אבל בנות ישראל, כשרות כל כבודה בת מלך פנימה, לא יוצאת החוצה. אז מה עושים בכל זאת? עושים תרגלים כדי למשוך אותה החוצה. מה עושים? אומרים חזל, הוא שכר קבוצה של בנות מתופפות, ועשו מצעד מחוץ לבית, דבקו בתופים, והציצה מהקוקר החוצה וראתה רק בנות. רק בנות. הכל נקי. ואז היא יצאה החוצה, ואיך שהיא יצאה החוצה, תפס אותה שכם בן חמור, חטף אותה, השם ירחם. האחים נמצאים איפה? הלכו לראות את הצון. הצון מה זה? זה הנשמות של עם ישראל, כמו שדיברנו בשבוע שעבר. הם חוזרים בחזרה, מה הם אומרים? אומרת התורה, ובני יעקב באו מן השדה, כשומם והתעצבו האנשים, והאיחר להם מאוד. למה? כי נבלה עשה בישראל. נבלה עשה בישראל, הנבלה הזאת רק בישראל. ואם הנבלה הזאת הייתה בארצות הברית, זה לא בארצות הברית, זה לא נבלה. אם הנבלה הזאת הייתה באיטליה, זה לא נבלה. אם זה היה בפנמה, זה לא נבלה. מה זה נבלה בישראל? התשובה הפשוטה מאוד. מה התשובה שמוכיחה כאן? כתוב כאן בפסוק, אשר תימא את דינה אחותם. אומר לנו המשך חוכמה, זכר החסם סויפר, דע לך, שכל העניין של מתתיהו כהן גדול ובניו מתחיל מכאן. למה זה מתחיל מכאן? אתה יודע למה זה מתחיל מכאן? מסיבה פשוטה מאוד. אומר לנו החסם סופר בדרשותיו, כותב החסם סופר, נראה לי כי מלחמת היוונים וניצוח כהנים החשמונאים רמוז במלחמת שכם, כי ימי יוונים לא גלו מארץ ישראל. בימי היוונים עם ישראל לא גלה, זה הגלות כאן בתוך הארץ, הכל היוונים שלטו כאן בארץ. בבבל יצאנו בגלות, במדי זה היה, בשושן הבירה, יוון זה היה פה. ובתוך ארצם היו יושבים. ועל ידי מה התחיל כל המלחמה, כידוע לכולם, הייתה גזרה שמה? הייתה גזרה שכל בת שנישאת הולכת להגמון תחילה. ומה קרה? יהודית עמדה להינשא, ואותו רגע שהיא עמדה להינשא, מה היא אמרה? אני אלך להגמון תחילה. היא באה וקראה לאחים שלה ואמרה להם, למה אתם לא עושים מה שעשו שמעון ולוי אחי דינה? אומר לנו החסם סופר, ומה קרה? והם יצאו למלחמה. מי יצא למלחמה? שני אחים. מי? שמעון ולוי. ואז מה קרה? השמעון ולוי האלה גברו על כל תושבי שכם, והרגו את כל תושבי שכם. כמה תושבי שכם זה שמה, כמה הם? אתם יודעים כמה הם היו? הרמה מפנו אומר 24,000. כך אומר הרמה מפנו. ולכן כתוב בסוף פרשת, לכן כתוב בסוף פרשת בלק, והיו המתים במגפה
24,000, אומר רמה מפנו, והנשמה שלה מתגלגלה איפה? תלמידי רבי עקיבא. אבל בספר הישר כתוב, והיא מספר כל הזכר, אשר השיעו בעיר, אשר נמעולו, 645 איש, והילדים 276. סך הכל כמה? 921. אומר ספר הדורות, תסדר גם את המשפחה של שכם בן חמור, ביחד הגיעו ל-929 נפשות. כך הוא כותב, רבותיי, שתי אנשים הורגים 920 איש, הורגים 24,000 איש, מה זה? אומר החסם צויפר, זה היסוד של מסרת הגיבורים, ביד חלשים ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד תורים וזדים ביד עוסקי תורתך. זה המקום הראשון שקרה הדבר הזה. כאשר הולכים שני אחים לקדש שם שמיים, על מה? כתימי דינה אחותם. זה מה שהם עשו. מה היה שלהם? נבלה עשה בישראל. מי עשה נבלה בישראל? היוונים עושים נבלה בישראל. מה? כל אישה שתנסה, תלך להגמון תחילה. אומר הרמב״ם, פגעו בממונם ובבנותיהם, אומר הרמב״ם. אומר חסם סופר, כאן מתחיל הסיפור של יוון. מה? שמעון ולוי, לוי היה מן הכהנים, הוא כמו החשמונאים. והמעשה הזה הוא דוגמת מה שקרה אצל מתיתיהו כהן גדול ובניו. איך מסתדר לך? שתי אנשים הורגים 900 איש. איך מסתדר לך על פי הרמה מפנו? שתי אנשים הורגים 24,000 איש. איך? מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך. זה היסוד שכתוב כאן, כך אומר החסם סופר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. המעשה הזה של שמעון ולוי, הוא מעשה נכון, הוא מעשה טוב או לא? כולם יגידו, לא, יעקב אבינו מה אמר? אחרתם אותי להביא שני ליושב הארץ. לכאורה, המעשה הזה הוא מעשה לא טוב. אומר יעקב, למה לא שאלתם אותי קודם? אבל מה לעשות שבני עדות אשכנז, בסליחות ליום שלישי של עשרת ימי תשובה, זה לא היה לפני הרבה זמן, רבותיי, כמה זמן חלף מאז, אם אתם זוכרים בסך הכל כמה זמן? 80 יום אנחנו מאז, פחות, קצת פחות מ-80 יום, יש לנו עשרת ימי תשובה, 75 ימים. ביום השלישי של עשרת ימי תשובה, אומרים בני עדות אשכנז בפיוט שלהם, ירביענו צל ידו, תחת כנפי השכינה, חון יחון כי יבחון לב עקוב להכינה, קומנה אלוהינו עוזה עוזינה, השם לשעבתנו האזינה. אומרים את זה גם מתי? בתפילת נעילה, אומרים את זה בהתרגשות גדולה, אחד הפיוטים של תפילת נעילה. רבותיי, בואו נקרא ברשותכם את הקטע האחרון שאומרים אחינו האשכנזים. קדמנה רחמך, כי לך טוב להודות, רצה שבת גדייך ועמל צון עובדות, תפלטנו, היא אלינו לצור מעוז לבית מצודות, לך לנו לישועה כלשמעון ולוי אחרי דינה, השם לשעבתנו האזינה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיביא לנו ישועה כמו לשמעון ולוי אחרי דינה. רבותיי, שמעון ולוי אחרי דינה, אמרת לי מקודם שהם עשו מעשה, מה הוא אומר, אחרתם אותי להבישנה ביושב הארץ. אתה מבקש עכשיו בזכות מי? שמעון ולוי אחרי דינה. פירוש הדבר שמה? שמעון ולוי אחרי דינה עשו מעשה טוב, אלא מה? המעשה הזה הכלול בנקודה אחת שמה? הם לא ביקשו רשות מיעקב אבינו, אבל המעשה של עצמו היה טוב. או שתגיד בגלל שהרמב"ן אומר שהיה גזל, או בגלל שהם לא דנו, כל מה שכתוב שבדברי רבותינו בהסברים. אבל אנחנו מבקשים בזכות דינה. רבותיי, בוא נרצה להיכנס לסוגיה באמת אור חדש על ציון תאיר בסייעתא דשמיא. בספר דברי יהושע מצאתי רעיון נשגב ביותר. החסם סופר אומר לנו שדוגמת שמעון ולוי זה דוגמת מעשה החשמונאים, כך אומר החסם סופר, נכון? הקראנו מקודם. בא הספר דברי יהושע ומאיר אור חדש באמת על המקום הראשון שהתנהלה המלחמה של עם ישראל כנגד היוונים. איפה הוא מצא את זה? תשמעו דבר מדהים. ויהי בימי אמרפל מלך שינער, אריוך מלך אל עשר, תדעל, כדר לעומר מלך אילם ותדעל מלך גויים. ארבע מלכים, ארבע מלכים גברו על החמישה. מי זה ארבע אלה? אומר המדרש, כולנו יודעים מי זה הראשון, אמרפל מי זה? נמרוד, שאמר לאברהם אבינו, פה לכבשן האש. מי זה אריוך מלך אל עשר? אומר המדרש רבה, פרשה מ"ב ד', ויהי בימי אמרפל מלך שינער זה בבל, אריוך מלך אל עשר זה אנטיוכוס מלך יוון,
כדר לעומר מלך אילם, זה מדי, ותדעל מלך גויים, זו מלכות אדום. יפה. אז מי זה אלעשר? אריוך מלך אלעשר? אנטיוכוס. אנטיוכוס אתם מכירים, נכון? מה זה אותו אנטיוכוס מיד מאברהם אבינו? ודאי שלא. אלא מה? יש אנטיוכוס הראשון ואנטיוכוס השלישי ואנטיוכוס הרביעי ואנטיוכוס החמישי, כמו שיש בהרבה מקומות. בכל פרעה, המלכים של מצרים נקראים פרעה, הוותיקן קוראים להם כולם יוחנן, וזה הראשון והשני והשלישי והפאולוס הזה, ויש כל הזמן, זה מתחיל ככה, אותו דבר ככה ממשיך. אנטיוכוס, ראש השלשלת של יובון, מי היה? המלך הזה, אנטיוכוס הראשון, מופיע כאן. יפה, מה קרה? אומר הספר תורת, אומר הספר תורת כהנים, למה השמלך הזה נקרא אריוך מלך אל עשר, למה זה אנטיוכוס? משום שנקרא אל עשר, שעשר להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא. איפה זה מופיע? גמרא במסכת ראשון עדף י' ח'. אומרת הגמרא שהיוונים, אחד הגזרות שלהם, היה אסור להגיד ברוך השם בעזרת השם, שום דבר לא. אסור להזכיר שם שמיים. תגיד, אתה בעל חתונה? בטח. מאיפה אתה יודע שבטח? זאת אומרת, אסור להזכיר. בטח פלוס. הבנת? אסור להזכיר שם שמיים אצל היוונים. הגמרא מספרת, אחרי זה מה קרה עם השטרות, תסתכלו בגמרא במסכת ראשונה. אומר הספר מתנס קיונה, מה זה אל עשר? שעשר, מה הכוונה שכתבו על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. פירוש הדבר שמה? שהוא עשר להזכיר את כל עליון. אל עשר, הוא עשר להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וזהו יובון. אומר שמה מתנס קיונה, אבל אם תפתח את הרמב"ן, אם תפתח רבנו בחיי, הם שואלים שאלה נכונה מאוד. מה כתוב כאן? מופיע המלך הראשון קוראים לו אמרפל, המלך השני קוראים לו אריוך, והמלך השלישי נקרא כדר לעומר, והמלך הרביעי מופיע מלך גויים, זה תדעל. שואל הספר רבנו בחיי ושואל הרמב"ן, הרי ידוע לכולם שיש ארבע גלויות, הגלות הראשונה בבל, השנייה מדי, והשלישית יוון. אז מה אתה שם פה שני? בתוצאה מהשאלה הזאת אומר הרמב"ן ורבנו בחיי שדג לעומר הוא המלך של יוון. כך הוא כותב הרמב"ן וככה רבנו בחיי. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, בוא נלך הלאה. הפעם הראשונה שהתורה מדברת על הגלויות, באיזה פסוק זה נמצא? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו זה גלות בבל, ובוהו זה גלות מדי, וחושך זה גלות יוון, על פני תהום זה גלות אדום, ומה אחרי זה יהיה? ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. איך קוראים ליוון? יוון נקראת בשם חושך. שואלים חז"ל, ולמה נקראים בשם חושך? שהחשיכו עיניהם של ישראל בגזרותיהם. הגזרות האלה עשו חושך. חושך ושכח זה אותו דבר, באותם מילים, אותם אותיות. ולכן כתוב שהחושך הזה, מה עשו? להשכיחם תורתך. חושך ושכח באותו שורש, כמו שאומרים המפרשים. רבותיי, מה הפסוק אחרי זה? אחרי והארץ הייתה תוהו. מה כתוב? ויאמר אלוקים, ייאור. מה זה ייאור? אומר המדרש, זה אברהם אבינו. ייאור זה אברהם אבינו שנאמר, מאיר ממזרח צדק. אל תקריא מאיר בעין, אלא מאיר באלף. מאיר ממזרח צדק, מי זה? אברהם אבינו. זאת אומרת שאברהם אבינו ויאור, הוא בא כנגד מה? כנגד החושך. יוצא שהראשון שניהל מערכה כנגד יוון שהם חושך, מי זה? זה אברהם אבינו שזה אור. איפה המלחמה הזאת מתרחשת? בוא ונלמד מה כתוב כאן. אומרת התורה בפרשת לך לכו, וישובו ויבואו אל עין משפט יקדש. אומר רב אחא, לא ראו להזדווג אלא בתוך גלגל עינו של עולם. עין שעשתה מידת הדין בעולם, מבקשים לסמותה את מה. אומר המדרש, אתה יודע לאיפה הם באו? לאין משפוט. מה זה אין משפוט? אין משפוט זה עינו של עולם. מי זה עינו של עולם? את עינו של עולם רוצים להזדווג בתוך גלגל עינו של עולם. עין שעשתה מידת הדין בעולם, מבקשים לסמותה. אומר הנציב בעמק דבר, אתה יודע מה מונח כאן? ארבעת המלאכים באו לעין גדי, מה הם רוצים? תשמעו מה אומר הנציב. אומר הנציב, ולא ביקשו אלא המלאכים, אלא להגיע לאברהם אבינו ולהרוג אותו. זאת הייתה המטרה.
למה הם רוצים להרוג אותו? לפי שעד עכשיו היה העולם מונהג בטבע. הכולם ידעו שהעולם אין לו מנהיג, אין מנהיג לעולם. איך העולם מתנהל? יורד גשם כמה שיורד, ויורד שמש כמה שיורד. לא שהקדוש ברוך הוא משנה עיתים, הוא מחליף את הזמנים, והקדוש ברוך הוא קובע את הכל בכל רגע ורגע. לא! העולם מתנהג בטבע. הגיע אדם אחד אחרי 20 דורות מבריאת העולם, 1948 שנים לבריאת העולם, מתייצב אברהם אבינו, ויהי אור! הוא מאיר את העולם באור חדש, ואומר, רבותיי, תדעו לכם, יש מנהיג לבריאה, יש מישהו שמצריח את השמש, יש מישהו שמשקיע אותה, יש מישהו שמוריד גשם, יש מי שמוריד את הטל, ואברהם אבינו הולך ממקום למקום, ומפיץ את דבר השם בעולם. אומר העמק דבר, זה מה שנקרא אנטיתזה להנהגה שלהם. מה ההנהגה שלהם? הנהגה שלהם, העולם מונהג בטבע. אין מנהיג עולם, העולם מונהג בטבע. לכן באו, אומר הנציב, משום שעד כה התנהל כל העולם בטבע, בלי השגחה כלל. ואילו אברהם אבינו בא גרם, שיהיה הכל בענייני השגחה, ויראו הכל שמה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אומר הנביא, זה מה אומר המדרש, זה מה שכתוב, וישובו ויבואו אל אין משפט יקדש, אומר רווחה, לא באו, אלא להזדבק בתוך גלגל עינו של עולם. מי זה גלגל עינו של עולם? ויהי אור. מי זה ויהי אור? אברהם אבינו. מה הם רוצים? להרוג אותו. למה להרוג אותו? כדי למחוק את המושג הזה שיש קדוש ברוך הוא מן העולם. מי היה בראש הקנוניה הזאת? למחוק את שמו של הקדוש ברוך הוא מהעולם? מי זה? יובון. יובון! או כדר לעומר כשיטה סרמבן, או אריוך מלך אל השר כשיטת המדרש. יוון רוצים למחוק את שם השם מהעולם. אז מה הם רוצים? בעין משפוט לסמא עינה של מקום. מה זה עין? מה הכוונה לעין? אומר הנציב, עין זה תשוקה. הרצון של אברהם אבינו להפיץ את דבר השם בעולם, זה נקרא עין. הוא אומר את זה על הפסוק, ויוסף ישית ידו על עיניך, היינו תשוקתו ומידתו המיוחדת, שנתן יעקב עיניו על זה. וזהו שנאמר בפרשת וזאת הברכה. מה כתוב? אין יעקב. כתוב בפסוק, בדד אין יעקב. אין יעקב לשבת בדד. אומר האחף דבר, וזה מה שכתוב, לא יגרע מצדיק עיניו, פירוש תשוקתו. צדיק משתוקק, מה התשוקה של אברהם אבינו? אברהם אבינו עינו של עולם, התשוקה שלו, שלא יהיה אדם אחד בעולם, שלא ידע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, המנהג או אילום בחסד ובריאו יסוד ורחמים. זו הייתה מטרה של אברהם אבינו. מגיע אדון אריוך מלך אל השר, שאסר להזכיר שם השם בעולם, אסור להזכיר את השם שלו. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. אל השר, אסור להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. על מי הוא יצא למלחמה? הוא בא אל עין משפוט, לסמא עינו של גלגל עולם. זו המטרה שלו. אם אתם רוצים ללכת הלאה, ידוע לכולם שיוון בגימטריה גלגל. כידוע לכולם, יוון 66 וגלגל 66. אומר אבני איסוסכו במאמרי חודש כסלב, מאמר ד' עוד ממזיין, הוא אומר, תדע לך שכל המטרה שלהם, שהגימטריה להם, שהם גלגל, מה הם רוצים? שאין מנהיג לעולם. העולם פועל מגלגלים ועובד אוטומט. אין מנהיג לעולם. לכן הם נקראים בשם יוון, השם גלגל. כך אומר אבני איסוסכו. רבותיי, למדנו שמה? שהמטרה שלהם מה? להשכיח את כבוד הקדוש ברוך הוא מן העולם. רבותיי, נחזור לפרשת לך לך ברשותכם. אומרים חז"ל, אותם ארבעה מלכים באים למלחמה, ומה קרה? אומרים חז"ל, הם באו ומה? תפסו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם. שהוא אל הזוהר הקדוש, כך כותבים פסוק, ויקחו את לוט בן אחי אברהם ואת רכושו. ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם? אומר הזוהר, כן, אתה יודע מה הם לקחו? ללוט לא היה הרבה רכוש. אתה יודע מה היה לו? שום דבר לא. מה היה הרכוש שלו? דבר אחד היה הרכוש שלו. שהוא היה אחיין של אברהם אבינו. זה הכל. ויקחו את לוט ואת רכושו, מה הרכוש? בן אחי אברהם. זה הרכוש שלו, בן אחי אברהם. מה הם רצו? אומר על זה הזוהר, אומרים כל המפרשים, אתה יודע מה הם רצו? תפסו את לוט, לוט נראה בדיוק כמו אברהם אבינו, הזכרנו בשבוע שעבר קלסטר פניו, לפני שבועיים קלסטר פניו דומה לאברהם אבינו, רצו לשים אותו על מסעית עם רמקול, ולהגיד שלום, אני אברהם אבינו, אני חוזר בי מכל מה שאמרתי. אמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, שיניתי את דעתי, אני חוזר בי. עבר רק בקריאה ראשונה, אני חוזר בי מכל מה שאמרתי. נגמר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אמרתי פעם, עכשיו חוזרים לעולם הגלגלים. במה הם רצו להשתמש? בלוט הם רצו להשתמש.
אומרים חזל, כל המלחמה הזאת מה הייתה? לסמא עינו של גלגל עולם, זה אברהם הובינו, שאברהם הובינו הפיס את דבר השם בעולם, ואמר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ועל זה יצאו למלחמה, זאת הייתה המלחמה שלהם, ואת זה רצו למחוק. כדי להשתמש במחיקה הזאת, מה עושים? תופסים את לוט ודומה לאברהם הבינו, שמים אותו על טנדר, עוברים מקום למקום, אומרים, אני אברהם, אומר לכם, אברהם בן תרח, אני אומר לכם מה שאמרתי פעם, הכל בטיילים ובוטולים, לא שרירים אלה כיומים. זה מה שהולך לעשות. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, מגיע הפליט ואומר אברהם, תשמע, נשבע אחיך, נשבע אחיך, נשבע אחי, מה הוא עושה? וירק את חניכיו ילידי ביתו, אוסף את כולם. דרך אגב, מה קרה? כשחזרו המלאכים האלה, מה קרה? תסתכלו ברשי, מה שרשי מביא, מה שהרמב"ן מביא. כל המקום היה כתוב בעמק הסידים, בארות, בארות חמר. כולם נפלו בתוך, לא יכלו לצאת. לא יכלו לצאת, ואז בא אברהם אבינו ואומר הרמב"ן, מה הסתכל עליהם ומה? בזה שהוא הביט עליהם מבט, יצאו מתוך הבור. ואז מה קרה? אומר רשי, מה קרה בזכות זה? עכשיו האמינו שמה? שאברהם אבינו יצא מרוכזים. עד עכשיו לא האמינו. מה, נכנס לתוך האש ויוצא החוצה? בחיים לא קרה דבר כזה. אתה זורק לתוך האש ויוצא החוצה? איפה קרה דבר כזה? לא יכול להיות. עכשיו שהם היו בתוך הבארות, שאף אחד לא יוצא מתוך הבארות, ועל ידי זה שאברהם אבינו הסתכל עליהם, אומר הרמב"ן, יצא החוצה מתוך הבור, אמרו מה? אם הוא רק הסתכל עלינו, יצא מתוך הבור, אם הוא היה בתוך האש, בטח היבה את האש, ודאי שהאמינו. יוצא שמה שהמלחמה הזאת מה היה? זה הביא את הקידוש השם הכי גדול שהיה. כי כולם עכשיו התחילו להאמין שיש קדוש ברוך הוא, והוא שליט על האש, לא שהאש היא מלכות בפני עצמה. יש קדוש ברוך הוא ששליט על האש, זה מה שהוכיחו כאן. בסייעתא דשמיא. רבותיי, אני רוצה ללכת לתוך נקודה אחת. מה הנקודה שיש לנו כאן? ובוא נלמד אותה. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מגיע הפליט, מי זה? עוג מלך הבשן. מה אומר לו? ניקח אחיך, בא אחיך, בן אחיך נלקח בשבי. אומרת התורה בפרשת בפרשת שלך לך. וירק את חניכיו ילידי ביתו. 318, 18 ו-300. וירדוף אדן. ויחלק עליהם לילה, אומר רשי, חציו הראשון נעשה נס, וחציו הראשון מה? לחצות לילה של מצרים, הכוונה ליל הסדר. והיא בחצי הלילה, והשם יקרא, חצי יבחה לילה ראשון הוא נלחם, והחצי השני הוא ישיר למתי? למצרים. יפה מאוד. מה זה וירק את חניכיו ילידי ביתו? שואלים, שואל הצוהר הקדוש, מביא איזה יפה תואר שם במדרש. מגיע עוג מלך הבשן, הפליט, ואומר לאברהם, תשמע, אחיין שלך נלקח בשבי. וירק את חניכיו, הולכים 18 ו-300. אומר המדרש, אומר את הגמרא, ויש אומרים, לא 318 ו-300. מי הלך? אליעזר הלך. יפה מאוד. לאיפה הוא הולך? להציל את לוט. למה הוא הולך להציל את לוט? מה קרה? יש לו דוד המלך, כל מה שתגידו תירוצים. מותר לאברהם אבינו ללכת להציל אותו? הוא הולך למות. הוא הולך למות. יש ארבעה מלאכים שניצחו חמישה עם מיליוני חיילים. למה אתה יוצא? לאיפה אתה יוצא? אני יוצא למלחמה. לאיפה אתה יוצא למלחמה? אתה ביחד עם מי? מליעזר. שניים מול כמה? מיליון. מיליון חיילים, שניים מתעצבים. לאיפה אתם הולכים? מלחמה! מה אתה הולך לעשות במלחמה? אני הולך להביא את לוט. מה יש לך? יש לך אטום? מה אתה הולך לעבוד? אני הולך. אומר המדרש וירק את חניכיו. אומר המדרש הוריקו החניכים פניו כנגדו. מה זה וירק את חניכיו? אמרו לאברהם, איפה אתה הולך? אומר, אני הולך להציל את לוט. להציל את לוט? עם מה אתה הולך להציל את לוט? אומר איתכם, אנחנו לא הולכים. אתה רוצה, אתה הולך לבד. אנחנו עוד לא התחתנו, צריכים להקים בתים. שלום לך, אתה יכול ללכת איפה שאתה רוצה. אנחנו לא צריכים להציל את לוט, נכון? הוא בנוח, אנחנו לא צריכים ללכת. מה הוא נלקח בשבי? יש ארגונים כאלה שמטפלים בזה, נכון? צבע אדום, צבע שחור, כל מיני ארגונים שמטפלים בזה. יש איזה מתווך גרמני אחד, שטפמאכר, מה שקוראים לו. תקרא לו, תן לו מזוודה מקטר, והוא יביא לך אותו בחזרה. לאיפה אתה הולך? לאיפה אתה הולך? לסכן את החיים שלך. מותר לך בכלל לסכן את החיים שלך על כיסא לוט? הבטחתי לו. הבטחתי לו עם השמאל והימינה, ימין והשמאלה. בסדר, קח מזוודה עם דולרים, תן לה מתווך הגרמני, תשחד את מי שצריך, תביא אותו בחזרה. לא, לא הבנתי. מה, מה, מה הסיפור? לאיפה אתה הולך? אומר המדרש וירק את חניכיו. החניכים שלו אמרו לו, אדוני, אתה רוצה אברהם אבינו הרבה שלנו הצדיק, אתה רוצה ללכת? לך! אנחנו לא הולכים למות. לא הולכים למות. אמרו לו, לאיפה אתה הולך?
אומר רב נחמיה, אברום הובינו הוריק פניו כנגדם ואמר, אצא ואפול על קידוש שמו של מקום. אני הולך על מנת למות. מה קרה? מה קרה? לא תנצל ואתה תמות? ממשימה אתה הולך למות? מה התשובה? אתם יודעים מה התשובה? זאת לא הייתה מלחמה פשוטה. על מה הייתה המלחמה? רוצים להשכיח את שמו של הקדוש ברוך הוא מן העולם. מי רוצה להשכיח את הקדוש ברוך הוא מן העולם? מי זה? אתה יודע מי זה? יוון. יוון רוצים להשכיח את שמו של הקדוש ברוך הוא מן העולם. אם רוצים להשכיח את שמו של הקדוש ברוך הוא, מה עושים? יוצאים למלחמה כדי לגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא מהעולם. איך עושים את זה? יוצאים למלחמה על מנת למות. בשביל מה למות? התשובה שיש חלוקה ברורה. מה החלוקה? אומר רבך. אומר רבך, תדע לך שכאשר ישנה גזרה להרוג את הגוף, מה עושים? מתפללים. כאשר ישנה גזרה לקחת את הנפש, מה עושים? נלחמים. בימי מרדכי ואסתר, מה רצו לעשות? מה רצו לעשות? להרוג אותנו. רוצים להרוג אותנו את הגוף. אם כולם היו אומרים בשושן הבירה שכולם הופכים להיות פרסים, הוא היה נוגע בנו? ודאי שהיה נוגע בנו. למה? הוא לא אכפת לו אם אתה מתגייר, אם אתה מתנצר, תעשה מה שאתה רוצה. מה הוא רוצה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ואימא! ואז מה עושים? אם רוצים לקחת את הגוף, הגוף הוא לא שלנו. למי שייך הגוף? לקדוש ברוך הוא. אז מה עושים? מתפללים. זה מה שעושים. לכנוס את כל היהודים וסומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. רבותיי, יש לך המן אחד, הוא אבי הגזרה. יש לך בעיה לחסל אותו? השבוע חיסלו אחד כמו שם במעצמה של הגרעינים, איך קוראים לזה שם? ירו אחד ברגליים וזה פגע לו בראש, לא הבנתי. מה קרה? הם יודעים לעשות את זה, היהודים יודעים. מה, אתה לא יכול לקחת רוורס עם המסעית כאשר המן נמצא שם ובלי כוונה להפיל עליו בלוקים? לא הבנתי, מה קרה? לא נוגעים בו, שומרים עליו כמו על אתרוג, אה? אחד בקטן וטרש רוצים להריל אותו, ואומר, לא, אל תחגו אותו, אל תדעו, אל תדעו, חשורות, מה פתאום, שורו עליו? לא, חד חלילה, לא לגעת בפרסי הזה, לא לגעת בו, לא להיות. מה קרה? אם יש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אתה לא עושה כלום. מה אתה עושה? אוסף את כל היהודים ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל כאשר ישנה גזרה, מה? לקחת את הנשמה שלנו. כאשר רוצים למחוק את שמו של הקדוש ברוך הוא מן העולם, מה אתה עושה אז? שם אתה נלחם. ודאי שי"ב מלכות בני חשמונאי ואלעזר, כמו שרש"י אומר על הפסוק, מחס מותניים קמיו ומסניו מניקומון, ודאי שהם לפני שיצאו לפעולה התפללו, ודאי! אבל לא מצאנו שהם אספו את כל תושבי ירושלים, אמרו רבותיי, מחר כולם בבית המקדש, עושים עצרת תפילה לפני הפעולה שהולכים לקמום בה. שומע פתאום, הלכו לבד. רבותיי, כדי לצאת למלחמה, מורצחים את הנפש על קידוש השם. אומר לנו אברהם אבינו, אותם אנשים, אל אריוך מלך אל השר, שהשר להזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא מהעולם, אלך ואפול על קידוש שמו יסבורך, יהרגו אותי, אין בעיה. אבל יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. מה קרה כתוצאה מזה? בארות, בארות חמר, כולם נפלו בתוך הבורות. אברהם אבינו רק הסתכל עליהם, יצא החוצה. ומה עשה? יוצא למלחמה נגדם. ומה קורה? יוצא למלחמה, כולם עומדים חרבו, וואו. מה הוא עושה? מרים זיף זיף, עושה שק. וכולם פח, איזה פיצוצים מרחוק. חרבות, קש הוא זורק, נעשה חיצים. מה זה? מה זה? שאדם מוסר את הנפש שלו על קידוש השם, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, צדים ביד צדיקים. הכל יש לך. בזכות מה? בזכות מה? מסירות נפש מביאה ניסים. אדם מוסר את נפשו, זה מסירות נפש שמביאה ניסים. מי הראשון שיצא במסירות נפש? שני אנשים כנגד מיליוני חיילים. מי זה היה? אברום הובינו. אברום הובינו הראשון שעשה קידוש שם שמיים. אצלו ראית שמסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. מה אנחנו אומרים בחנוכה? ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. אומר הקדוש ברוך הוא באותו רגע ש12 אנשים יוצאים למלחמה כנגד הממלכה היוונית הזאת, שצפתה ששם השם לא ייזכר, ולא ראש חודש, ולא שבת, ולא מילה, ולא סוכות, ולא ייזכר שם שמיים, ולא קרישמה. יוצאים למלחמה, מה הם זוכים? ומסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. ומה נעשה? נס של פח השמן. ולך עשית שם
גדול וקדוש בעולמך. יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. 12 אנשים יוצאים למלחמה כנגד יוונים. כמה קידוש השם יש כאן? אברום אבינו יוצא למלחמה כנגד מיליוני חיילים, לא רבבות, מיליוני חיילים. עם מי? שני חיילים. שני חיילים בסך הכל מופיעים שם. מה? להציל את לוט. למה? כי הם רוצים לתפוס את לוט ולהשתמש בו כדי לעקור שם שמיים. אל עשר, האל שעשר להזכיר את שמו של אל, הוא אין משפוט למחוק את שמו של הקדוש ברוך הוא. מגיע ואי אור, זה אברום אבינו. ומה עושה? מאיר את החושך של יובון. חושך זו יובון שהחשיך עיניהם של ישראל בגזרותיה. מיד אחרי חושך על פני תהום, אומרת התורה, ואי אור, זה אברום אבינו. אברום אבינו, הוא יאיר את האור הזה של החושך. זה אברום אבינו, זה התפקיד שלו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, בוא תראה דבר מעניין מאוד. בחנוכה מה כתוב? ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בצרתם, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. בפורים אנחנו לא אומרים את זה. הפרת את סתתו, וקלקלת את מחשבתו, והשבות הלא גמולו בראשו. לא כתור שום דבר על קידוש השם. למה? כי לא התקדש משה הקודש ברוך הוא בעולם. התפללו ופתלו את הגזרה. בפורים אנחנו אומרים בימי מורדכי, כשמורדכי ואסתר בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע. מה אנחנו אומרים בחנוכה? בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה, על מה? על עמך ישראל. למה על עמך ישראל? תגיד עליהם. למה על עמך ישראל? ואחר כך באו בניך לתפיר ביתך. בפורים אתה לא אומר בניך. אמרה, לא דבר, אתה לא מזכיר את זה בכלל. מה התשובה? בפורים מה הם רצו? לעמד עליהם על הגוף שלהם. הוא רצה את הגוף שלהם. הוא לא רצה את הנשמה שלהם. מה הוא רצה בחנוכה? מלכות הרשעה על עמך ישראל. הם רצו לפגוע בעם ישראל. מה אומר, מה אומרים שמעון ולוי? נבלה עשה בישראל. שכם בן חמור לא רצה סתם את הילדה הזאת. הוא רצה לטמא אותה באופן אישי, כי בת ישראל, זה מה שהם רצו. להשכיח את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אומר הבך, וכך מופיע גם בלבוש, דע לך, שכאשר הגזרה היא על הגוף, אתה נותן מתנה אחר כך לגוף. לכן בפורים מה עושים? ימי משתה ושמחה. כאשר בחנוכה, מה הייתה? גזרה על הנפש. מה אתה נותן לנפש? לנפש אתה לא נותן סופגניות. מה אתה נותן לנפש? ימי הלל והודעה, הדלקת נרות, הלל בכל יום. זה מה שאתה נותן לזה. אומר רבי חונן וסרמן, השם ייקום דמו, במאמר מעשה למלך. אומר רבי חונן וסרמן, ישנם שני הנהגות. ישנה הנהגה שנקרא מעשה השם, ויש הנהגה שנקראת מעשה סוטן. כאשר אתה רואה שישנה גזרה על הגוף, המעשה הזה נקרא מעשה השם. למה? כי הגוף שלו. והקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו לתשובה. אז מה הוא עושה? נותן את הטבעת מהחשברוש לאמן. אומרת הגמרא, גדולה עשרת הטבעת שהסיר החשברוש ונתן לאמן יותר מ-48 נביאים ונביאות שהעמידו לישראל. התברר להם שיש את הטבעת הרבה יותר גרוע. אבל יש מעשה סוטן. מה זה מעשה סוטן? לא נותן לנו ללמוד, לא נותן לנו לשמור שבת, לא נותן לנו לקיים מצוות, זה נקרא מעשה סוטן. מה עושים כשיש מעשה סוטן? מה עושים כשיש מעשה שטן? אומר רבי חונן וסרמן, מוסרים את הנפש. מוסרים את הנפש! להראות הקדוש ברוך שאנחנו מוכנים למות בשבילו! כאשר יש גזרה של מעשה השם, מה עושים? מתפללים. אומר הספר רבי חונן וסרמן, וזה החלוקה בין חנוכה לפורים. אם ככה אנחנו יכולים לראות את זה בפרשה שלנו. מה הפרשה? יעקב אבינו כשהוא מדבר על מה? הוא מדבר על הלומון. מה הוא אומר? הצילני נא מיד. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, פן יבוא ויקני הם על בנים. כשבאים להציל את פח השמן, מה עושים? הולכים מכות ויאבק איש עמו. שם צריכים להיאבק כדי לגעת בפח השמן. צריכים מלחמות כי זה מעשה סוטן. מי זה היה המלאך הזה? המלאך הזה על פי מה שכתוב היה סמך מם. כשסמך מם בא זה מעשה סוטן. מה עושים לגנגד מעשה סוטן? מעשה שטן יוצאים למלחמה. זה מה שכתוב כאן. אם ככה רבותיי למדנו מכאן שיש כאן חלוקה בין שני דברים. בסייעתא דשמיא נוכל להבין יסוד נפלא בעבודת השם שאיתו אני רוצה בעזרת השם לסיים. בואו נלמד כאן דבר נפלא. ראיתי רעיון נפלא ביותר. כתוב בגמרא במסכת תענית, במסכת סנהדרין, שאברהם אבינו זרק חיצים, אברהם אבינו זרק חרבות. מאיפה הוא לקח חיצים וחרבות? הוא יצא רק הוא ואליעזר, מאיפה? לקח חול ולקח קש. מאיפה אברהם ידע
שאחד זורק חיצים, אחד זורק חול, נהיה חיצים. למה הוא עשה את זה? מה התשובה? ידע אברהם אבינו, שאדם מוסר את הנפש שלו למען הקדוש ברוך הוא, למעלה מגדר הטבע, הקדוש ברוך הוא עושה לו הצלה למעלה מגדר הטבע. כשאותם חשמונאים יצאו למלחמה, 13 אנשים כנגד אותם יוונים, עשה להם הקדוש ברוך הוא. נס גדול למעלה מגדר הטבע. אם ככה נחזור בחזרה למלחמת המלאכים, שאומר לנו המדרש, אומר הספר דברי יהושע, שזה היה ההתחלה של מה? זה ההתחלה של המלחמה של אברהם אבינו כנגד יובון, זה היה המקור שלו. אם ככה רבותיי, בואו נראה עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. מצאתי בספר ויגד מוישה, ויחלק עליהם לילה. מה אומר רש"י? חציו הראשון אברהם אבינו נלחם, וחציו השני למה נשאר? אל הסדר. אומר הספר ויגד מוישה, בוא תיקח את המילה לילה ותכתוב אותה במלואה. איך כותבים לילה במלואה? אתה יודע איך כותבים? למד, כותבים למד ממד דלת, ויוד כותבים יוד ובדוד דלת, ולמד כותבים עוד פעם למד ממד דלת, והי כותבים שני היים. אומר הספר ויגד מוישה, כמה זה ביחד? זה 178 לילה במלואו, 178. ויחלק עליהם לילה, תחלק 178 ל-2, כמה קיבלת? 89. 89. כמה זה חנוכה בגימטריה? כמה זה חנוכה בגימטריה? 89. ויחלק עליהם לילה. אברהם אבינו נלחם בלילה הראשון, בחצי הראשון, ומה נהיה מזה? נהיה מזה חנוכה. ויחלק עליהם לילה, מה מדליקים נרות? מתי מדליקים נרות? כשהחמה שוקעת ונהיה לילה, זה היסוד הגדול. אז זה אמר דוד המלך, חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. מה זה חנוכה? ימי הלל והודעה. למה ימי הלל והודעה? על מה שעשה אברהם אבינו חצות לילה, שחילק את הלילה ויחלק עליהם לילה, שזה המקור לחנוכה. אם זה המקור לחנוכה, ויחלק עליהם לילה, קח את המילה לילה, תחלק אותה לשתיים, תקבל כמה? 89, זה גימטריה, חנוכה. אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא ביותר. יוצא שמה? שהמקור של המלחמה כנגד היוונים, איפה התחילה? אצל אברהם אבינו, הראשון. חושך זה יובון, והאי אור זה אברהם אבינו. מלחמת המלאכים היא זה, אריוך מלך אל השר. אל השר מה זה? זה יובון, שהשר להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא מהעולם. חוזרים בחזרה מהמלחמה, מגיע מלכי צדק מלך שלם, מה הוא מוציא? לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. שואל רש"י במקום, מה פתאום מוציא לחם ויין? חוזרים מהמלחמה, מה חוזר? רמז לו, מה רמז לו? אומר רש"י, רמז לו על המנחות ועל הנסחים שיקריבו בניו. אמר לו, בבקשה, הנה, יש לך לחם ויין, הבנים שלך יקריבו נסחים. שואל הספר שמן ראש, מה עכשיו הזכרת פה נסחים? מה קרה? התשובה פשוטה מאוד, אם זה חנוכה, ואחר כך באו בניך לדיר ביתך, ופינו את היכליך, ודיקו נרות בחצות קודשך, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, לא יודע שמך הגדול. אז מה קרה? בית המקדש חזר לעבודה, החזירו בחזרה. אמר לו, אתה תביא את החנוכה, ומהחנוכה הזה יתחיל בחזרה עבודה בבית המקדש. אז מה רמז לו? הוציא לו לחם ויין כנגד מה? כנגד נסחים, וכנגד מה שכתוב ברבותינו, כנגד המנחות. אם ככה בסייעתא דשמיא, מה הוא מברך אותו? ברוך אברהם לכל עליון. מה פתאום הוא מברך אותו ברוך אברהם לכל עליון? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בספר בני סוסכו, כיסלב, מאמר ד' עוד כובר, בשם הרב המקובל ברית כהונת עולם, וכן איתה בספר פרי עץ חיים. נס חנוכה יצא משם שנקרא כל. יש שם שנקרא אלוקים, יש שם שנקרא הוויה, יש שם שנקרא שקאי, יש הרבה שמות. נס חנוכה יצא מהמילה כל. מאיפה אנחנו יודעים? שנאמר כל השם ויאר לנו. כל השם ויאר לנו דרך כל, דרך השם הזה שנקרא כל, היה לנו את נס החנוכה ויאר לנו. כשמגיע אברהם בחזרה ורואה שמה, הוא ניצח במלחמה, ושם הוא יסד את התשתית של מה? של חנוכה. הוא יצא את התשתית של חנוכה ויחלק עליהם לילה. מה זה ויחלק? תחלק את הלילה לשתיים, מה יהיה לך? חנוכה. מה הוא נתן לו? אמר לו, ברוך אברהם לכל עליון. אותו כל, בעזרת השם יעזור לחשמונאים בשם הזה, שבזה הם ינצחו, ואז מה יהיה? בשום הזה יהיה כל, כל השם והראה לנו. אלה הדברים שמביאים רבותינו. אם ככה, מה למדנו מכאן? נסכם. אומר לנו רבותינו, זה ההבדל בין חנוכה לפורים. בפורים שרצו לקחת את הגוף, מה אנחנו עושים? מתפללים.
בחנוכה שרצו לקחת את הנשמה, מה עושים? יוצאים לקרב. יוצאים לקרב, ואז מה היה? יש לך שמעון ולוי יצאו לקרב, יעקב אבינו נקרב, יצא לקרב כנגד המלאך, למה? הוא רצה לפגוע בכד השמן, יצא לקרב. אברהם אבינו כנגד המלאכים יוצא לקרב, יוצא שמה? כדי להציל את היהדות, כדי להציל את המצוות, יוצאים לקרב. כשאתה מגיע לפורים, רוצים לקחת את הגוף, מה אתה עושה? נחזור לתחילת הפרשה. מה יש לנו בתחילת הפרשה? יעקב אבינו מכין את עצמו לדורון, לתפילה או למלחמה. תחליט, מה זה, חנוכה או פורים? אם אתה מתפלל, סימן שזה פורים. אם אתה נלחם, סימן שזה חנוכה. התחליט, זה חנוכה או פורים? התשובה היא שהוא לא ידע. אומר יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. אני לא יודע מצד מה הוא בא. אם הוא יבוא מצד עשיו, ומה רצו המלאכים, מה רצו לעשות? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אם הוא רוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אז מה עושים? מתפללים. אבל יכול להיות שהוא יבוא מצד אחי, ואז אם הוא יבוא מצד אחי, מה הוא ירצה? להוריד מן את הכיפה, זה מה שהוא ירצה. אם הוא ירצה להוריד מן את הכיפה, מה עושים? נלחמים. אז מה הכין את עצמו? לדורון, זה ההשתדלות, לתפילה או למלחמה, כי הוא לא ידע אם זה חנוכה או אם זה פורים. שמגיע המלאך ונאבק איתו על הקד, אז מה הוא עושה? נאבק על הקד, יוצאים למלחמה, כנגד מלאך, גם במצב כזה של ותקע כף ירח יעקב. כותב המלבים, אתה יודע מה היה המלחמה הזאת שניהל יעקב אבינו כנגד המלאך? כותב המלבים, שקיבל המלאך הזה סמכמם רשות מהקדוש ברוך הוא, להחתיאו ולהעבירו מיראת השם. את יעקב אבינו. קיבל המלאך הזה אישור, המלאך הזה סמאל, קיבל אישור לרדת למטה ולהדיח את יעקב אבינו מעבודת השם. ועל זה מה עשה יעקב אבינו? מה אתה עושה כשרוצים להדיח אותך מעבודת השם? מה אתה עושה? נלחמים. פירוש הדבר, אברהם, כשראה שהולכים להדיח את הקדוש ברוך הוא מן העולם, לסמא גלגל עולם, מה עשה? יצא למלחמה. שמעון ולוי, מה אמר? תימו את מי? את דינה. נבלה עשה בישראל, לקחות כתם לעם ישראל, יוצאים למלחמה. יעקב אבינו נלחם כנגד השטן, כנגד הסמחמם, על פי השיטה הזאת, מה עשה? מלחמה. פירוש דבר שיעקב אבינו ואברהם אבינו לימדו אותנו את הדרך, שסללה את הדרך למה? לימי חשמונאי ובניו. הוא הציג את זקת שמן, ואברהם אבינו יצא למלחמה, אדם שמוסר את עצמו למען הצלת היהדות, למען הצרת שמירת תורה ומצוות, אדם כזה זוכה לניסים למעלה מגדר הטבע. עם אלה הדברים בעזרת השם, אני רוצה לומר, בעזרת השם, שבוע הבא אחרי השיעור, כבר לפני השיעור, יהיה הדלקת נרות. החודש הזה זה חודש של ניסים. רבותיי, אין מישהו מאיתנו שלא צריך ניסים, כל אחד במה שהוא צריך. אני בעזרת השם צריך נס מיוחד בשביל רעייתי מרת ברוריה בת מלכה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכל אחד בנס שהוא צריך, אחד בבריאות ואחד בפרנסה ואחד בחינוך ילדים ואחד בשידוכים. והקדוש ברוך הוא ייתן לכולם כל מה שאנחנו צריכים, ונזכה כולנו לנס הגדול של ביאת גואל צדק, כמו שאנחנו אומרים, ערכתי נר למשיחי, שנזכה כבר לערוך את הנר לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. מיכלה בן הקד שאומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזעקו יש ישראל, לפי כך יבוא להם תירו מצווה שנאמר, אני אכוב את זה מעצית כו ידי, תוירו וידי.